השבוע בסדר חברתי. בית המשפט זיקה את מפגיני עופרת יצוקה. זיקים על הידיים. תביאו לי רגע זיקים. בייקוט, אפליקציה חדשה לצרכנות אידיאולוגית. A way of making it easier for people to, you know, express their beliefs using their buying power. מוסקביה, עינויים זה לא הצגה. אנחנו מנסות לעשות חשבון נפש גם פוליטי, תיאטרוני. הסלמה בבילים. They shoot a lot of rubber bullets, you know, because since long time they did not shoot rubber bullets. קריאה לפדיון כפרות כחלופה לשחיטה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. מדינת ישראל היא אולי המדינה המערבית היחידה שבה תקיפה אמריקאית בסוריה זוכה לתמיכה גורפת. בעוד בארצות הברית ובריטניה כ-90% מהציבור מתנגדים לה, כ-70% מהישראלים תומכים בה. אכן קשה לישראלים להישאר אדישים לנעשה מעבר לגבול. כל כך הרבה הרוגים, פצועים, נעדרים, פליטים ללא קורת גג, ועכשיו גם הגז הזה. הגיע הזמן שמישהו יעשה משהו, אי אפשר להמשיך לשתוק. אבל בעצם, למה רק עכשיו? 100,000 סורים נהרגו בלחימה קונבנציונלית, ובקושי הנתנו אף-אף. ופתאום, כשנודע שכמה מאות נהרגו בגז כימי, אנו רוצים תקיפה בסוריה עכשיו. כאזרחים ישראלים, איך זה בעצם משרת אותנו? ומהמאוויים למלחמה שהייתה כאן לאחרונה. החודש, 4.5 שנים אחרי שנעצרו, זיקה בית המשפט 14 מפגינים אשר הפגינו נגד מלחמת עופרת יצוקה. המפגינים קיימו מיצג בין דקות ספורות בכניסה לבסיס חיל האוויר בשדה דוב, בו אשמו בהתקהלות אסורה ובהתפרעות. שופטת פסקה כי המשטרה לא הוכיחה את טענותיה, ותיעוד הוידאו תומך בגרסת המפגינים. העברנו לתביעה המשטרתית שאלות נוקבות לגבי אופן התנהלות השוטרים והסיבה להגשת התביעה, אך מהמשטרה נמסר לנו כי הם לא מעוניינים להגיב על החלטות שיפוטיות, ובכך התחמקו מלהשיב לשאלות המהותיות. ולשגרת החגים, נראה שאין מנהג שמאפיין את חגי ישראל יותר מאשר קדחת הקניות. לא תמיד אנחנו יודעים לאן הכסף שלנו הולך ולאיזה מטרה. אבל נראה שעכשיו יש כבר פתרון. אפליקציית סלולר בשם בייקאט, שילוב של המילים קנייה והחרמה, מאפשרת לצרכנים ללמוד על החברות והתאגידים שמייצרים את המוצרים באמצעות סריקת הברקוד שעל האריזה. משתמשי אפליקציה יכולים להגדיר את העדפה הצרכנית שלהם כגון תמיכה בחברות מסוימות, רכישת כחול לבן, החרמה או הימנעות מרכישה של מוצרים שמיוצרים בהתנחלויות, או שיוצרו תוך ניצול בעלי חיים. There wasn't like a cause that I was super passionate about that led me to make it. It was just a way of making it easier for people to, you know, express their beliefs using their buying power. עד עכשיו, מספר פרדו, היו מעל 500,000 הורדות לאפליקציה, והקמפיין הפעיל ביותר הוא דרישה לסימון מוצרים מהונדסים גנטית. So many people are amazed to learn that product X is actually owned by company Y when they, you know, never would have made that connection without you know, doing a little bit of research using the app. We hear a lot of feedback from different companies when they, you know, they'll tell us that maybe they see a problem with the campaign or some of their contact information is wrong or you know, they won't directly say, you know, quit and remove us from the app, but they will sort of suggest something to that we ought to correct, and that gives me the you know, the impression that they're looking. עד היום היו מקרים בודדים של התגייסות אמיתית לחרם צרכנים אפקטיבי בארץ. אולי האפליקציה הזו, שמאפשרת לנו להצביע ישירות באמצעות הארנק, תצליח לקדם את הערכים בהם אנחנו מאמינים. ולכתבה המרכזית, במסגרת פעילותם של הצבא והמשטרה, מובאים למעצר ולחקירה חשודים פלסטינים רבים. אחד ההיבטים שפחות נראים לעין הציבורית הוא נושא העינויים, אותם מקרים של הפעלת לחץ פיזי או פסיכולוגי על נחקרים במטרה לחלץ מהם מידע. בימים אלה עולה הצגה מוסקביה, על שם כינויו בערבית של מתקן המעצר במגרש הרוסים בירושלים. ההצגה מתרחשת הן ברחוב והן בחלל יהודי, מנסה להתמודד עם סוגיית העינויים באמצעים בלתי קונבנציונליים. את השחקנים מחליפים נגנים, ואת הטקסטים מחליפה המוזיקה.
נעצרת ברחוב, וחבורה של אנשים כלים אחרים רוצים שהיא תפסיק לנגן, ולמעשה זה סיפור של התלאות שלה מולם, דרך מעצר, עינויים. אני חוויתי הרבה אלימות משטרתית ולפעמים גם מתעללות, וביליתי כמה לילות במוסקביה. אני חושב שאת לשבת במקום ושישפילו אותך בצורה מאוד עמוקה וידברו אליך בצורה לא אנושית, וישבת לחשוב, זה קצה הקרחון, זה שום דבר. יש אנשים שנמצאים עכשיו קומה מתחתיי שמתפללים שהיו מתייחסים אליהם כמו שמתייחסים אליי עכשיו. והדיסוננס הזה שהם, אני יודע שבחוץ יש אנשים שיושבים בפאב ושוטים, ומתחתיי יש אנשים שעוברים משהו הרבה יותר גרוע, אני חושב שזה היה בשבילי איזושהי נקודה שקישרה אותי מאוד חזק לנושא של עינויים. למרות שהאיסור הוא איסור מוחלט, ולמרות שישראל חתמה על האמנה נגד עינויים, ובחתימה התחייבה שיהיה חוק נגד עינויים בישראל, בישראל אין חוק נגד עינויים. יש פסיקה של בגץ, שאנחנו קוראים לה בגץ העינויים, אבל משרד המשפטים קורא לה בגץ היתרים. זאת אומרת, מבחינתם, הבגץ מתיר להם לעשות דברים אסורים בעינינו. הנושא שלנו העמוק בהצגה הזאת זה המסכים שהחברה הישראלית שמה על מנת להסתיר דברים שקורים מאחוריהם, כמו שאורי דיבר על הקומה התחתונה. הקומות התחתונות היום במוסקביה למשל לא קיימות כשאתה יושב באוגנדה או כשאתה יושב בתקליט בירושלים, שזה בערך 50 מטר, 100 מטר, 300 מטר. סביר להניח שבזמן שאנחנו עכשיו מנהלים את השיחה הזאת, יש מישהו שעובר עינויים בעיר שאנחנו נמצאים בה. כאילו עדיין יש המון עינויים. מאז 2001 עד היום קרוב ל-800 תלונות הוגשו בנושא של עינויים בחדרי חקירות של שבק, ואפילו לא חקירה פלילית אחת נפתחה, מה שמחייב על פי החוק. רוב הקורבנות של העינויים הם גברים פלסטינים מהשטחים. אין כמעט עדויות של קורבנות פלסטינים ואו יהודים אזרחי ישראל. עינויים זה דבר אסור, כי זה גורם נזק תמידי לקורבן, וזה משחית לגמרי את החברה. אין החברה שמבצעת אותו, ואין החברה שסחובה אותו. בסופו של דבר הבנו שאנחנו כן מדברות עם החברה שלנו, אנחנו מדברות גם עם עצמנו, לראיה הקטע שבו אנחנו מדברות עם הקהל על אומנות ועל עינויים ועל הדרך שבה אפשר לעשות, איך אומנות יכולה להגיב לעינויים בכלל, האם היא יכולה להגיב לעינויים. אנחנו מתייחסים לזה בתור איזושהי תענית כיפורים, כלומר אנחנו מנסות לעשות חשבון נפש גם פוליטי, תיאטרוני. תצילנו העובדה שהחוק הבינלאומי האוסר עינויים עדיין לא תורגם לחקיקה בישראל, היא זו שמאפשרת בין היתר את התרחשותם. כשזה יקרה, יהיה על המדינה להבטיח גם אכיפה יעילה. עד אז, יוצרי הצגה מקווים להחזיר באמצעותה את הנושא לסדר היום הציבורי, כי עינויים זה לא הצגה. בשבועות האחרונים מתרבות העדויות על הסלמה באלימות הצבא ובדיכוי ההפגנות השבועיות נגד גדר ההפרדה בכפר בילין. כשל אותה אלימות, יצאו התושבים בקריאה לפעילי זכויות אדם כדי שיצטרפו אליהם להפגנה שבועית. The last 3 weeks the soldiers I think this they changed the group of the army and then since 3 weeks they entered the village. It was really violent. They shoot a lot of rubber bullets, you know, because since long time they did not shoot rubber bullets and they don't let them to be close to the wall and then when the people almost arrived, they start to shoot at them, then to kick them out. צוות של הטלוויזיה החברתית שהצטרף להפגנה דיווח על ירי מסיבי של גז מדמיע עוד בטרם הגיעו המפגינים לגדר. למרות שלא נזרקו אבנים במהלך ההפגנה, הצבא פלש לתחום הכפר וניסה למנוע מעיתונאים וצלמים לתעד את ההתרחשות. תן לי תעודת עיתונאים. תן לי תעודת עיתונאים, אל תיגע. אז בבקשה, תעצור. לא, לא. 100%, עשי לך אחורה. בבקשה.
תושבי בילעין זכו במאבק המשפטי והצליחו לגרום לצבא להעתיק את גדר ההפרדה ממקומה ובכך להשיב לכפר 700 דונם. התושבים ממשיכים במחאתם השבועית להשבת 1,500 דונמים נוספים שנשארו מערבית לגדר. הניצחון המשפטי, המאבק היצירתי, שיתוף הפעולה בין פלסטינים, ישראלים ופעילים בינלאומיים, התיעוד וההפצה של ההפגנות ברשת, כל אלו הפכו את בילעין לסמל של המאבק העממי. המעוניינים להצטרף להפגנות השבועיות מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של אנרכיסטים נגד הגדר. והנה עדכון על מאבק שסיקרנו לאחרונה. בתחילת החופש הגדול סיקרנו את מאבקם של מורי בית הספר הדמוקרטי ביפו כנגד הכוונה לפטרם ולהופכם לעובדי קבלן. עם תחילת שנת הלימודים התבשרנו על חתימת הסכם בין המורים לבית הספר, במסגרתו הוחזרו המורים שפוטרו להעסקה מלאה. כמו כן, הוחלט לקיים מסע ומתן לגיבוש הסכם עבודה קיבוצי בהשתתפות ארגון כוח לעובדים, המייצג את מורי בית הספר הדמוקרטי ביפו. ולפני סיום, מדי שנה לקראת יום הכיפורים פועלים ארגוני זכויות בעלי החיים למניעת השימוש בתרנגולים במסגרת מנהג הכפרות. ארגון אנונימוס מפיץ בימים אלו קרוז המיועד לקהל הדתי, הקורא שלא להשתמש בתרנגולים במסגרת המנהג, אלא בחלופה של פדיון כפרות המהווה תרומה כספית. ניתן להדפיס את הקרוז מאתר אנונימוס, לחלק ולתלות בלוחות מודעות באזור בתי הכנסת במקום מגורכם.